שלום מירי קרימולובסקי. שלום, בוקר טוב. טוב, אני מודה שאני לא מבין כל כך הרבה במוזיאונים, בגלריות אוניברסיטאיות. מה זאת גלריה אוניברסיטאית? גלריה אוניברסיטאית, ופה אולי אני אכניס נימה אישית, כי כשקמה הגלריה האוניברסיטאית, אני הייתי מיודדת עם מי שבאמת זה היה הרעיון שלו, פרופסור מוטי עומר, שנפטר בינתיים ממחלה, והרעיון היה באמת להקים מקום שיוכל להציג תערוכות שהבסיס שלהם הוא מחקרי, ושהבסיס שלהם בעצם נותן איזושהי הזדמנות לתלמידי אוצרות, כי לפני זה למעשה אנחנו לא עסקנו בפקולטה באוצרות, אלא יותר בתולדות האומנות, ואז מוטי עומר הכניס את הרעיון של אוצרות, והסטודנטים לאוצרות יוכלו לעצור, יוכלו באמת לעסוק וללמוד איך עוצרים תערוכה וכיוצא בזאת. ועכשיו האומן, ועכשיו איש הכספים נגדיר אותו, אל ההון, יגאל אהובי, נכנס לעניין, וזה נשמע על פניו טוב, נכון? זה נשמע על פניו טוב כי יש לו אוסף נהדר, אבל מצד שני, הגלריה האוניברסיטאית כבר לא תעשה את מה שהיא הייתה צריכה לעשות, שאגב, כמי שעוקבת אחריה ועושה גם כתבות בשנים האחרונות, היא לא כל כך עשתה את העבודה שלשמה היא קמה, זה צריך לומר, אולי מתוך קשיים כלכליים. אז מירי, אולי נפשט את העניין. בעצם אנחנו מדברים על זה שאיש עשיר שיש לו אוסף אומנות בשם יגאל אהובי, נכנס לגלריה, אני מנסה להגדיר את העניין בחדות, נכנס לגלריה האוניברסיטאית, הוא יחליט מה יוצג שם, כמה זמן יוצג שם, אילו יצירות ייכנסו, ובעיקר אילו יצירות לא ייכנסו. האם הבנתי נכון? תראה, יש לו את שרית שפירא, האוצרת שתכף אנחנו נדבר איתה, שהיא אשת מקצוע לכל דבר. אין לי ספק שהתערוכות תהיינה מעניינות. השאלה אם תפקידה של גלריה אוניברסיטאית, אני בעצם שואלת, מדוע מר אהובי לא, יש לו הון, אני מניחה, מספיק, ליצור לו גלריה משלו? למה זה צריך לקרות הסיפור הזה בגלריה אוניברסיטאית? אז זה נשאל בתחילה את גלעד אופיר, שלום לך, יושב ראש איגוד האומנים הפלסטיים בישראל. שלום, בוקר טוב. ושלום לדוקטור אסף פינקוס, מנהל הגלריה האוניברסיטאית. בוקר טוב. גלעד, אני אתחיל איתך. מה הבעיה בעצם? אדם בא, מציג את היצירות שלו בגלריה אוניברסיטאית, כולם נהנים, מה לא בסדר? אוקיי, קודם כל אני רוצה לומר שדברים מכוונים, וגם כיושב ראש איגוד האומנים, המכתב ששלחנו לחשיפת הסכם ההתקשרות בין הנהלת האוניברסיטה לתורם, לאספן, הדברים שלנו מכוונים אל הנהלת האוניברסיטה. ועכשיו, לשאלתך, מהו אוסף פרטי? מה זה אוסף פרטי? אוסף פרטי זה תוצר של החלטות אמנותיות וכלכליות. זה מערך של החלטות, וההכרעות הקשורות באדם פרטי. אדם כזה נשען על שיקולים שלו, שיקולים שונים, בהשוואה נגיד לאוסף מוזיאוני שנעשה מתוך שיקול דעת של אנשי מקצוע שונים, מתוך דיונים, מערכות שקשורות לתפקיד של המוזיאון בציבור. אספן פרטי לא חייב לתת דין וחשבון לאף אחד, בעוד אוסף ציבורי ומוזיאוני הוא אחר. זה דבר אחד. גם כאשר אספן בוחר עוצר ומעסיק אותו, ברור שתפקידו של העוצר הוא לטפח את האוסף, לשביעות רצונו של האספן בלבד. כלומר, אתה אומר, העוצר עובד אצל האספן? שזה הגיוני. כן, כן, אני סליחה שאני מציג את זה בצורה כך פשטנית, אבל אני מנסה... בוחר את העוצר על פי טעמו, ותפקידו של העוצר זה לטפח את האוסף לשביעות רצונו של האספן. עכשיו, הגלריה האוניברסיטאית, או האוניברסיטה, מעמידה נכס ציבורי, שמהווה איבר בין גופי האוניברסיטה השונים, לטובת פעולות שונות שיעשו סביב האוסף הפרטי של התורם. צריך להבין שהאוסף הופך להיות למעשה הגוף המרכזי, סביבו הגלריה מתנהלת. זאת אומרת, יש פה זה היפוך של דברים. יש פה גלריה שניתנת לטובת האוסף. כן, אז גלעד, אני אעצור אותך כאן. דוקטור אסף פינקוס, נזכיר מנהל הגלריה האוניברסיטאית בתל אביב. בעצם הפרצתם את הגלריה לטובת, במקרה הזה, לטובת יגאל אהובי. לכאורה, הדברים האלו לא מדויקים. הגלריה, כפי שאתם אמרתם, סובלת מתקציב זעום, מחוסר תמיכה ממסדית, ממשלתית, אני לא יודע איך תכנו את זה, ובאמת הרבה שנים היא התקשתה למלא את יהודה. עכשיו, מהו ייעוד של גלריה אוניברסיטאית? אז מצד אחד זה אמור להיות חלון ראווה, אגב, של המחקר שנעשה בקמפוס. ישנן גם גלריות אוניברסיטאיות כאלה, הם לאו דווקא למטרות אוצרות, לימודי אוצרות. מצד שני הם מקום של ממשק בין המחקר לבין עשייה אומנותית בשדה, בין מטרות שהן ניסיוניות לחלוטין לבין מטרות שהן דידקטיות. עכשיו בוא נשאל אותך בעברית פשוטה, מה אתם מרוויחים מזה?
אני אענה לך על הכל. לא, אבל אני רוצה... במילה אחת, כסף. עכשיו, מה האוניברסיטה, מה הגלריה, סליחה, מרוויחה מהדבר הזה? קודם כל, הדברים אינם מדויקים. הגלריה האוניברסיטאית מורכבת משני חללי תצוגה, האחד על שם קיקואין, השני על שם שרייבר. חלל אחד בגודל 420 מטר מרובע, חלל שני בגודל 425 מטר מרובע, כלומר מדובר על חללים זהים. כאשר האוניברסיטה מצד אחד מעמידה חלל לרשות אוסף יגאל אהובי, יותר נכון תערוכות מהאוסף, לא כל האוסף יוצג, הוא יערך סינון וביקורת, ומצד שני חלל זהה בגודלו ימשיך לשרת את הגלריה האוניברסיטאית, למלא את כל... כן, אבל אתה אומר לי, אז מה שאתה אומר לי, הפרטנו חצי מהגלריה, זה מה שאתה אומר בעצם. לא מדויק, אני... לא להיכנס לכל הפרטים האלה, לא, אני מנסה להבין, באמת, כי אתה מתאר פה את הגלריה, וזה נשמע מקום שבהחלט ראוי לביקור, אבל האם שם המשחק הוא, כמו בהרבה תחומים אחרים, שם המשחק הוא כסף? כלומר, אתם מסרתם את הזכויות ליגאל אהובי בתמורה לכסף. יגאל אהובי לא קיבל את הזכויות. יגאל אהובי נתן תרומה. התרומה בחלקה תממן את התערוכות שלא יכולנו לבצע בשנים האחרונות, תערוכות שמיועדות הן לקהילה החוקרת באוניברסיטה והן לקהילת האומנים והאוצרים שמחוצה לה. אגב, אתם הקדמתם אותה פשוט ביום אחד, אבל אתם תוכלו לשמוע את זה אחר כך גם משרית שפירא. אני מבקש באמת לכנס אליי את ועד איגוד האומנים ואת כל נציגי האוצרים, לשמוע מה הציפיות שלהם. אני חושב שזה מהלך שגם כשהגלריה הייתה מלאה כביכול את יהודה לא נעשה, ואני אשמח לשמוע מה הם, איך הם רואים את הגלריה ומה הם רוצים בחלל שעומד לרשות האוניברסיטה ולרשותם לעשות בו, ואני חושב שזו הזדמנות אדירה, מה גם שיהיה לנו לשם שינוי מימון לעניין הזה. אז אני רוצה לחזור אליך, אז זה יכול לעזור לכולנו. עכשיו לגבי החלל שיגאל אהובי קיבל. אני רוצה, אולי, כן, תאמר במשפט, כי אני רוצה לחזור לגלעד אופיר. אז אכן יגאל אהובי קיבל כחלק מההסכם, בתמורה, את האפשרות להציג את האוסף שלו, אבל גם זה לא מדויק, הוא לא מוצג כל אוסף יגאל אהובי, מוצגות תערוכות שבדרך כלל אין אפשרות להגיע אליהן. עכשיו, על מנת שלא ייווצר ההקשר הזה שיגאל אהובי, כפי שאתם אמרתם, קובע מה יוצג, או קובע את סדר היום של הגלריה, הדבר הזה לא נכון. הוקמה ועדת היגוי, כאשר התורם נמצא בה במיעוט. ועדת ההיגוי, אגב, נוגעת רק לענייני התצוגות אהובי, לא לענייני תצוגות החלק האוניברסיטאי. אז אולי נצטרף... בוועדת ההיגוי קיים נציג אחד של יגאל אהובי, נציג אוניברסיטאי, עוצר את הגלריה, ונציגת ציבור, כלומר יש לנו 3 אנשים שדואגים לאינטרסים של הציבור. הזכרת את עוצר, כן. אסף, אני אעצור אותך ברשותך, רגע, שנייה מירי, ברשותך. אני אצרף אלינו שרית שפירא. שלום לך שרית שפירא. אוקיי, טוב. את עוצרת אוסף יגאל אהובי לאומנות עכשווית, ולשעבר עוצרת המחלקה לאומנות ישראלית במוזיאון ישראל. קודם כל, האם תקין שלדעתך שאת תחליטי, או בעצם שאדם שיש לו אמצעים ויש לו אוסף פרטי, הוא בעצם משתלט על חצי מהגלריה האוניברסיטאית? תראה, השתלטות היא מילה שמטיילת הליך לא תקין. השאלה אם זה השתלטות. אני חושבת שעל זה כדאי לדבר, והדיבור הזה הוא בעצם כבר מורכב יותר, משום שבדיבור הזה כלולה איזושהי הנחה שיש הבדל באמת ממשי בין תמיכה פרטית ותמיכה ציבורית בכל מקום אחר, ולכאורה מה שקורה בגלריה האוניברסיטאית הפר את השניות הזאת, את ההבדלה הזאת, את הדיכוטומיה הזאת. אבל יש הבדלה כזאת, סליחה שפיר, שרית. השאלה אם יש הבדלה, הביטו, במוזיאונים מתנהלים או מתנהלות מזה שנים תערוכות של אוספים פרטיים. האם נבדק, ואולי מן הראוי שיבדק, האם חלק מהתורמים, מהאספנים האלה הם לא בוועדות תמיכה או רכישה כלשהן של המוזיאונים? בהחלט כן. אתגריו, אחת המחאות הגדולות שהייתה פה של אגודת האומנים, הייתה נגד מה שקרה במוזיאון תל אביב, עם עופר, כן? כל הדבר הזה בהחלט עורר מחאה. לא בזה מדובר. אבל לי יש שאלה אחרת. רגע, יש לי שאלה אלייך. מדוע מר אהובי לא פותח לו גלריה משלו? זאת אומרת, מדוע בכלל נוצר החיבור הזה עם גלריה אוניברסיטאי? האם זה בשביל להעלות את ערכו של האוסף הזה? בכל זאת הוצג בגלריה אוניברסיטאית. ממש לא. אז בואי ננסה, נאמר את הדברים ככה.
לגלריה האוניברסיטאית, עם כל הכבוד והערכה והציפיות שיש לנו, ליגאל ולצוות שלו ולי, מהמקום הזה, הוא לא מקום שבאמת משביח אוסף בינלאומי ברמה, או אוסף כפי שיש ליגאל אהובי, בוודאי לא בנתח הבינלאומי שלו. אני חושבת שחלק, אני מקווה שחלק מהמשמעות של התצוגות זה יהיה להראות, אני לא רוצה לדבר במושגים כלכליים, אני אדבר במושגים של ערכיים אמנותיים, אני מקווה שחלק מזה זה יהיה להראות את השווי האמיתי של אומנות ישראלית שתוצג בצד האומנות את אומרת שאת יכולה להיות אובייקטיבית, שאת לא עובדת, וזה בסדר, אני לא שואל את זה לגנאי, אבל את עובדת אצל או בעבור יגאל אהובי. את מסוגלת להיות אובייקטיבית? אני אף אדם לא אובייקטיבי, זאת הנחת היסוד, אבל אני לא מתחמקת, אני לא משרתת בשום פנים ואופן את האינטרסים הכלכליים של אוסף יגאל אהובי. אני נבחרתי לתפקיד מתוקף יכולתי, כך אני מקווה להעשיר, לאסוף ולהציג את הערכים האמנותיים של האוסף. שרית שפיר, אני רוצה להודות לך, אני חוזר אליך דוקטור אסף פינקוס, שאלה קצרה ואולי תמצא, אולי בכללי המשחק הנהוגים היום בכלל, בחברה הישראלית, בכלכלה הישראלית, אין ברירה, בתי החולים מחפשים תרומות, המוסדות האקדמיים מחפשים תרומות, עמותות מחפשות תרומות, וגם הגלריה האוניברסיטאית מחפשת כסף, והיא הולכת למקום שבו הכסף נמצא, כי אין לה מקור מימון אחר. אז בואו נשים את הדברים על השולחן ונגיד, מה לעשות? אלה כללי המשחק החדשים. אלה לא כללי משחק חדשים, נתחיל מזה. זאת תרומות, כל האוניברסיטה, בתי חולים, כולם קיימים על תרומות מאז ומעולם. מה שחשוב הוא ההפרדה בין ההחלטות האקדמיות או המחקריות של המוסד לבין התורם. כאשר לתורם אין כל נגיעה להחלטות האלו. אגב, גם בגלריות אחרות, כמו הגלריה האוניברסיטאית של יל, מדי פעם נהוג להציג שם אוספים של אספנים פרטיים, מצרכים דידקטיים לפעמים, מצרכים של תרומות לפעמים, מכל מיני צרכים, זה לא מקרה ראשון. השאלה היא באמת... שהחיבור הוא חיבור שיש בו נקודות יציאה, כלומר, אם... אתם יודעים, 4 שנים, אבל 4 שנים זה הרבה. אם מדי פעם הייתה תערוכה, 4 שנים זה, אני לא חושבת שאני מכירה עוד מקרה כזה, ואני באמת אומרת לך עכשיו שלדעתי גם נוכח התגובות של הציבור, והתגובות הן קשות, אגב, לא רק בקרב אומנים. הציבור מרגיש באמת שוב שהטייקונים משתלטים לו על הדברים. אני חושבת שאתם צריכים לשקול. האם אתם שוקלים כנגד, האם בכלל משפיעה עליכם דעת הקהל? האם אכפת לכם בכלל מה הקהל חושב? והאם אתם הולכים לשקול אולי לעשות את זה קצת אחרת ולא לתת את זה באופן גורף ל4 שנים? מה דעתכם בכלל על העניין הזה שהציבור, זה קשה לו עם זה? האם אתם בכלל מתייחסים לזה? לדעתי לא. אני חושב שבהחלט. דבר ראשון, אני נמצא כאן והזמנתי באופן רשמי שאני לא יכול להתחמק ממנו גם את נציגי איגוד האומנים וגם האוצרים לבוא ולדון מה הציפיות שלנו כציבור מהמוסד שנקרא גלריה האוניברסיטאית. דבר שני, בהתאם לבקשתכם, הוחלט אכן לפרסם את החוזה. אתם תוך יום-יומיים תוכלו לדעת בדיוק מה כתוב שם, ואז לבדוק מה מידת הנכונות של הדברים שאתם משמיעים. אני מסתכל על השעון פשוט, כן, אני מסתכל על השעון, אני מניח שחובבי האומנות וכל מי שערכים יקרים ליבו, לא רק ערכי האומנות, ודאי ימשיך ויעקוב אחרי הנושא. אז אני רוצה להודות לך, ורק מילת סיכום שלך, גלעד אופיר. מה הם יעשו? האם אתם הולכים אופרטיבית, גלעד, לעשות משהו? כן, אוקיי. קודם כל, אני רוצה שתי מילים להגיב. לא רק שהמוסד הזה, ולא דווקא המוסד, הגלריה של עצמה, האוניברסיטה, מעניקה סטטוס והכשרה לאוסף פרטי שנעשה על פי שיקולים פרטיים לחלוטין, שאין לה למעשה את הכלים לבחון על סמך מה האוסף הזה מבוא. וגם אם יש שם אומנים מצוינים, זה בכלל לא העניין, ודאי שיש שם אומנים. אתם הולכים לעשות משהו אופרטיבי? זה דבר אחד. דבר שני, האוניברסיטה גם תשקיע עתודות של אדם, סטודנטים, זמן, מרצים, שזה גם שווה כסף, שיטפל באספקטים, בנגזרות כאלה ואחרות של האוסף. שוב, האוסף הוא מרכז העניין, והכוח אדם הזה, שיטפל ויטפח את האוסף, זה דבר יש לו הון סימבולי והון כלכלי עצום. אז מה אתם מתכוונים לעשות, גלעד? גם מההון הסימבולי וגם מההון שמוענק לו על ידי הגוף האוניברסיטאי. יש לזה בהחלט היבטים כלכליים. אז מה אתם הולכים לעשות? יש גם התערבות של התכנים האקדמיים של הפקולטה, משום שהאוצרת
מתערבת פה בתכנים של הפקולטה, ואני לא מבין איך אפשר לראות את זה, הרי תציע כל מיני פרויקטים, היא תקבל כוח אדם. אם האוניברסיטה הייתה מעוניינת שהאוצרת הייתה מרצה באוניברסיטה, אדרבה, שתעסיק אותה כמרצה. אם האוצרת חושבת שהיא רוצה להרצות באוניברסיטה, שתגיש את מועמדותה לפקולטה, ותהיה שם מרצה. גלעד, אנחנו ניפרד כאן. עוד מילה אחת שלך, שרית שפירא, לסיום. את יכולה לבוא ולומר שמדובר יהיה בתערוכות אובייקטיביות, מקצועיות, שהכסף הוא לא שם המשחק בהן. לחלוטין. אני מתכוונת לטפל, להציג את האוסף, כאילו הייתי מטפלת באוסף שיש לו מעמד ציבורי. אובייקטיבי, אני לא יודעת מה זה אובייקטיבי, אני חושבת שאף אוסף, אף עוצר, אף אספן, אף אומן הוא לא אובייקטיבי. אבל בוודאי השיקולים יהיו שיקולים אומנותיים, תוכניים, ענייניים, גופה. לא שום דבר אחר. שרית שפירא, תודה רבה לך הדברים. מירי קרימולובסקי, תודה רבה. למדתי דבר אחד, שאני יודע אותו מעולם הכלכלה שאני חי אותו. בסופו של דבר, הכסף הוא שם המשחק. צדקתי? לצערנו. כן, מירי קרימולובסקי, תודה רבה לך.